איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם זכו, זה זיקחו את עצמם. למה אנחנו מתחתנים? כדי שהאחד יישר את השני. כי כל בן אדם חושב שהוא מושלם, עד שהוא מתחתן, ואז הוא מבין כמה הוא דפוק. עד שהתחתנו היינו בטוחים, בואי נה, אתה יודע מי אני? חכה, אשתי, מה זה תהיה מאושרת? מגיע הביתה, רואה, מה זה אשתו מאושרת? כל היום בוכה. איך זה יכול להיות? אני תדע איזה גבר אני. גבר בארמית זה תרנגול, אני לא יודע, אולי אתה תרנגול. איזה גבר אתה? והיא, מה אני? מי שהתחתן איתי יהיה מלך? בסוף הוא יצא למח, מסכן. הוא לא מלך. הוא לא שמח. בעל צריך לצאת מהבית ככה. למה אשתו נותנת לו את הגב הכי גדול, הכי חזק בעולם? מה הוא אומר? כל השערים בלא אישה, שערים בלא חומה, שערים בלא טובה, איפה כל זה? אם זה לא קיים, סימן שאת לא עשית את מה שצריך, גברת. בעלך צריך ללכת החוצה בשיא הביטחון, אין לו שום ערעור על שום אישה בעולם. אין תעמוד הכי יפה בעולם, הוא לא יראה אותה ממטר, כי הוא יודע שאין בעולם כמו אשתי. אין כמוך בכל העולם, אין! אבל אנחנו נבס עבור, כל איש צריך להגיד את זה אשתו. את הכי יפה בעולם, אני לא אומר את זה, הוא רשע מרושע. את הכי יפה והכי טובה והכי מושלם, גם תהיה בטטה כזאת, אין. הכי יפה. ומאידך יבוא לאחת הכי זה, היא הכי מכוערת בעולם לידך. כקוף בפני האדם, כך צריך להיות. בכלל ההפך. אישה, בעל שלה כזה גמת, כולו מקומת, לא יפה, בלשון מעטה, יש לו שיער כמו מסמרים, שיניים שלו פונות לכל הכיוונים, הוא לא נראה טוב, אבל זה בעלך. האיש הכי טוב בעולם, האיש הכי יפה בעולם, הכי מיוחד בעולם.